סיפור. לפני כמה חודשים הקואליציה אישרה את העברת רשות החברות הממשלתיות ממשרד האוצר לשר במשרד המשפטים והממונה על הקומבינות דודי אמסלם. מהלך שנראה לכאורה טכני. אתם שואלים את עצמכם למה ולמה זה מעניין? בשביל להבין את זה בואו נבין טיפה מהי רשות החברות הממשלתיות. מדובר בגוף ממשלתי שאחראי על עשרות חברות ממשלתיות שפוגשות את החיים שכולנו כל יום. חברות כמו חברת חשמל ומקורות ורכבת ישראל ונתיבי ישראל והנמלים ונתיבי איילון ותעשייה אווירית והחברה למתנסים ועמידר ועוד ועוד ועוד, סך הכל למעלה מ-70 חברות. הרשות הזו, רשות החברות הממשלתיות, קיימת כבר משנות ה-70. במשך כמה עשורים היא נוהלה, איך נגיד בעדינות, לא משהו. אבל ב-2013 יאיר לפיד היה שר האוצר ונתניהו היה ראש ממשלה והם הקימו את נבחרת הדירקטורים. המטרה הייתה להילחם בניהול הבינוני ובקומבינות בתוך החברות הממשלתיות. הרעיון די פשוט, מייצרים נבחרת של דירקטורים פוטנציאליים שעוברים סינון קפדני וסטנדרטיזציה, וכל חברה ממשלתית שרוצה למנות דירקטור תהיה חייבת לקחת אותו רק מתוך אותו פול שעבר סינון, בלי החבר של ההוא והבן של החברת מרכז ההיא וכן הלאה. בין הקריטריונים שנקבעו לכניסה לנבחרת זה ניסיון ניהולי, מקצועי, ביטחוני, הבנה עסקית, השכלה, פעילות חברתית, ניסיון במגזר הציבורי וכן הלאה, וגם כמובן הקפידו שזה יהיה 50-50 גברים ונשים, ו10% מינימום למי שהוא לא יהודי. בקיצור, נראה טוב. ומ-2013 באמת הסיפור עבד די טוב. מבקר המדינה שיבח את המעבר לקונספט החדש. החברות הממשלתיות מתחילות להתנהל יותר טוב, להרוויח כסף, לתת שירות יותר טוב, והנושא של מינויים פוליטיים וקומבינות במינוי דירקטורים כמעט ונעלם. עכשיו חשוב להבין, דירקטור זה לא עציץ. דירקטוריונים ודירקטורים צריכים לוודא שהמנכ"ל וההנהלה של החברה מתנהלים נכון, שיש מנהל תקין בחברה, הם גם אחראים לאשר עסקאות גדולות ומינויים בכירים. בקיצור זה תפקיד רציני. עכשיו נחזור לאמסלם. כבר ב-2020 רשות החברות עברה לידיו בפעם הראשונה. הוא היה שר הדיגיטל, ואחד הדברים שהוא רצה זה גם לקחת את רשות החברות, והוא קיבל והוא רצה לבטל את נבחרת הדירקטורים. לשמחתנו בפעם הקודמת בג"ץ עצר אותו. ואז הגיעה ממשלת בנט לפיד, רשות החברות הממשלתיות חזרה למשרד האוצר איפה שהיא אמורה להיות, אבל עכשיו בממשלת הימין מלא, שוב פעם הרשות מצאנו אותה בידיים של אמסלם, קוסם האמסלם הזה, ואין כלום מתחת. דודי שלנו כל כך רוצה את הרשות הזו, שהוא הסכים למחול על כבודו. אני מזכיר לכם, הוא רצה להיות שר המשפטים או יושב ראש הכנסת, והוא נעלב מביבי. אבל בסוף הוא סגר שהוא יהיה סתם שר במשרד המשפטים, אבל יקבל לידיו את רשות החברות הממשלתיות. אז אתם בטח שואלים את עצמכם, מה הקטע של דודי? למה הוא כל כך חם על הרשות הזאת? קבלו מספרים שאני בטוח שיבהירו לכם את הסיבה. רשות החברות הממשלתיות אחראית על מינוי דירקטורים, על הפרטות, על שינויים מבניים ועל עוד כל מיני תחומי אחריות ביותר מ-70 חברות ממשלתיות. אני מקווה שאתם יושבים, ששווי הנכסים שלהם הוא למעלה מ-230 מיליארד שקל, והן מכניסות כל שנה 70 מיליארד שקל ומעסיקות 50,000 עובדים. עכשיו לחברות האלה יש מאות דירקטורים, וכל דירקטור גם מקבל יופי של תגמול, עשרות אלפי שקלים בשנה, ובנוסף, מעבר ליופי של כסף שהוא מקבל על מעט עבודה, הוא גם נמצא במוקד קבלת החלטות והשפעה. הוא יכול להשפיע על מינוי של בכירים באותה חברה ממשלתית, הוא יכול להשפיע על התקשרויות, הוא יכול להשפיע על ספקים, על אישור של פרויקטים וכן הלאה. בקיצור, זה לכאורה לא רק דרך לסדר כיסאות בדירקטורים לחברים של דודי, ולא רק הכנסה נוספת, זו גם דרך לכאורה לדאוג לקבלנים וספקים ומכרזים ומשרות בחירות. בקיצור, הבנתם למה דודי שלנו מאוד רצה את הרשות הזו. לא בשביל לדאוג שהתושבים בדימונה או באופקים או בלוד או בבית שאן, שהוא עלק מייצג, יקבלו שירות יותר טוב מחברת החשמל או מהרכבת או מהדואר, אלא כדי שהוא יקבל כוח והשפעה ויוכל לסדר לכאורה עוד ג'ובים ועוד קומבינות למי שצריך. איך אני יודע? כי הוא אמר את זה שוב ושוב, הוא תמיד דיבר על זה שנבחרת הדירקטורים לא באה לו טוב בעין. עכשיו הוא כמובן צובע את זה בשקרים, כאילו הוא רוצה לעצור את הקיפוח, ואזרחים א' ואזרחים ב' ואזרחים ז'. זה נוח לו, אבל זו דמגוגיה. אותו מעניין את הפריפריה כמו שאותי מעניינים צווי ים לבקנים בקוטב הצפוני. זה לא אני אומר, זה הוא אומר. הוא בעצמו ברוב טיפשותו אמר ברעיון לרשת ב' לפני כמה ימים, התפקיד שלי זה למנות דירקטורים, אז את מי אני אמנה? אני מגיש אנשים שאני מכיר מהחבר'ה. ומול הגועל נפש הזה עומדת גיבורה ישראלית אחת, שאומרת סף, עם אומץ לב ועמוד שדרה מוסרי, חזק שאומרת לא יקרה.
הגיבורה הזו זה יו"ר רשות החברות הממשלתיות, עורכת הדין מיכל רוזנבוים, שאומרת לדודי, לא אדון אמסלם, אתה לא תמנה את החבר'ה שלך, אתה לא תהרוס את החברות הממשלתיות ותפגע בתושבי ישראל בשירות שהם מקבלים בנמלים וברכבת ובדואר ובחשמל ובכל שירות אחר. אתה לא תגרום לזה שהחברות האלה יתנהלו כמו במדינות עולם שלישי וכולנו נדפק בזה. אז מה עושה דודי שלנו? הוא הרי גבר, הוא לא מוותר, הוא חם על הרשות, הוא קורא לה מופקרת ואלימה ונקמנית ועוד כל מיני תינופת שהוא מוציא מהפה שלו. אבל בגלל שמיכל שלנו היא מצפן ערכי ברור, היא לא סופרת אותו והיא לא ממצמצת. אבל דודי עקשן, אמרנו, הוא חם על הג'ובים כבר שנים. אז הוא עכשיו הלך לנציב שירות המדינה, פרופסור דניאל הרשקוביץ, וביקש ממנו להדיח את מיכל רוזנבוים. הרשקוביץ, במקום לבעוט את אמסלם מכל המדרגות, ולהעביר לו שהיא עושה בדיוק את תפקידה, מגנה על האינטרס הציבורי שלנו ועל הכסף הציבורי, הוא החליט שהוא יקיים דיון בנושא. הדיון הזה צפוי להתקיים מחר. מעבר לזה שזו הזדמנות טובה להזכיר לפרופסור הרשקוביץ, שהוא לא עובד, לא אצל אמסלם ולא אצל נתניהו, הוא עובד אצלנו הציבור, והציבור בישראל משלם לו משכורת כדי לדאוג שהשירות הציבורי בישראל מתנהל בצורה הכי מקצועית, הכי טובה שיש, והאינטרס הציבורי נשמר. זו גם הזדמנות מצוינת להעביר לאמסלם ולנתניהו ולכל חברי ממשלת החורבן. רואים לכם, אנחנו יודעים שחלק מהתוכנית שלכם להפיכה משטרית זו הזניה של השירות הציבורי. שימוש במשאבי המדינה לחלוקת מכרזים וג'ובים ומקורבים, זה חלק בלתי נפרד מהפלייבוק שראינו בהונגריה ובפולין ובטורקיה וברוסיה ובוונצואלה ושאר הדמוקרטיות החלולות או הדיקטטורות. ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. פיטורים של מיכל רוזנבוים הם קו אדום בוהק. אנחנו לא ניתן לכם לקחת עשרות מיליארדים של הכנסות שנתיות ומאות מיליארדים של נכסים ככלי להשתמש בו לשוחד פוליטי. לא יקרה.